De même. בהוצאה שלי עמוד מם פסקה דלת על ענייניהם של שאר התנועות המשיחיות. אנחנו דנים במשיחיות בגאולת ישראל שיש משמיצים את הרעיון של גאולה וקוראים לו בדרך זלזול משיחיות או האדם הזה הוא בעייתי, הוא משיחי. וכמובן, תלוי איזו משיחיות. וזה נכון שהיו הרבה מאוד משיחי שקר. אבל זה לא פוסל את עצם הרעיון המשיחי. וכבר ראינו גם קודם שרעיון משיחי אמיתי כרוך בשני דברים. א', מתוך תורה, קיום תורה, דבקות בתורה, ולא פניית עורף לתורה. בניגוד למאמר שהוא מגיב עליו, שכנראה המחבר שיבח את הרעיון המשיחי גאולה, אבל אמר שאנשי התורה שללו, התורה היא נגד משיחיות, התורה היא בעד גלותיות. לא נכון. כן, זה הדבר הראשון, משיחיות מתוך תורה. כמו שאומר הרמב״ם, שהמשיח הוא שומר תורה, לומד תורה. דבר שני, המשיחיות חייבת להיות קשורה לבניין הארץ, שיבת ציון וכו'. לא, משיחיות באוויר, מישהו אומר שהוא משיח, אומרים עליו שהוא משיח, ומה זה קשור למציאות? מה זה קשור לבניין? יש רואים לנה היום, אחרי הטבח הנורא, יבוא משיח. מה זה קשור למשיח? משיח קשור לבניין, לא לחורבן. אז למה יש היום טבע? זה שאלה כבדה, אבל זה לא קשור למשיח. על ענייניהם של שאר התנועות המשיחיות, מלבד השבתאיות, אין לנו ידיעות כל כך ברורות. לגבי המשיחיות של שבתאי צבי, יש לנו המון המון כתוב. כי זה קרוב לזמננו 400 שנה, וזה בלבל את כל עם ישראל. והיו 3 מיליון אנשים האמינו לו, כולל תלמידי חכמים. ולכן יש לנו המון המון ידיעות עליו. אבל שאר תנועות הן שרויות בערפל. למטה גרץ, דברי ימי ישראל. גרץ כתב היסטוריה. גרץ היה כופר גדול, וספרי היסטוריה שלו מלאי כפירה וגם רישות. דוגמה של רישות,
מה שהייתה אנטישמיות ופוגרומים מגיע לנו, כי מצצנו את כספם של הגויים בהלוואה בריבית. אלא מה אתה רוצה? ממה נתפרנס? שסגרו לנו את כל מקורות המחיה האחרות. ואתה מצדיק, זה רשות. אבל זה לא אומר שכל מה שהוא כתב זה לא נכון. על כגון זה נאמר, אל תתייחס לדברים מצד אומרם, אלא מצד הנאמר. אם רש"י אומר משהו, אפילו אם אני לא מבין, אני מקבל חרדת קודש. אבל אם השכן שלי אומר משהו, אבל זה נכון מה שהוא אומר, אז אני גם מקבל, אף על פי שהוא לא גדול. אז אם גרץ, הוא מביא את זה, אם זה נראה נכון, נקבל. הוא מוכיח על שליליות של משיח שקר ביחס לתורה ומצוות, בייחוד בתורה שבעל פה, נמצא ידוע רק על שריה או שריני שהיה בתקופת הגאונים. למטה תשובת הגאונים, שערי צדק, זה ודאי מקור קדוש. דברי ימי ישראל, כנ"ל, גרץ. תולדות ישראל, רבי זאב יעבץ, רבי זאב יעבץ, תלמיד חכם. זה, אין לנו ידיעות, זה המקרה היחיד שיש לנו ידיעות, שהוא שלל תורה, ובמיוחד תורה שבעל פה. כן. קודם הרב אמר שמשיח קשור לחורבן ולא לבניין. כן. אולי... קשור לבניין ולא לחורבן. כן. יש ביטוי חבלי משיח. יש ביטוי חבלי משיח. זה נכון. כלומר, המשיח צריך להיות מלווה עם חבלים. אבל זה לא אומר שכל החבלים הם חבלי משיח. במשיח יש חבלים, אבל לא כל החבלים הם משיח. חבלי לידה. כל לידה יש חבלי לידה. אבל לצערנו לא כל החבלי אישה יש לידה. לפעמים יש גם הפלה ויש מחלות אחרות. אז אתה לא יכול לומר, כל צרה שיש לעם ישראל יבוא משיח. אתה יודע כמה צרות היו לנו? באמת, כל פעם יש אומרים, יבוא משיח, יבוא משיח. אבל אם יש גאולה ויש צרות, אל תגיד זה לא גאולה כי יש צרות. מישהו אמר לך שמזמן הגאולה לא יהיה צרות, לא יהיה צרות. יכול להיות צרות. אם כן, השריה או שריני מתקופת הגאונים, הוא שלל תורה, תורה ביוחד תורה שבעל פה. תמיד זה ככה, כי התורה שבכתב אפשר לבשל בפירושים שקריים שונים, כמו שעשו הנוצרים. התורה שבעל פה זה כבר קשה לרמות. דברים כאלה על אחרים מלבדו הם ממקורות קראיים שמפוקפקים בזה כמובן. קודם דיברנו על הוא טען על המשיחיות הקראית, אותו מחבר. כל הכבוד לקראים שכפרו בתורה שבעל פה, ומתוך כך היו משיחיים. כל הכבוד, אתה רואה התורה שבעל פה היא נגד משיח. מפוקפק. בדברי הגנאי והביטול של הרמה מגירת תימן על משיח שיחי שקר שבזמנו ושבזמנים קודמים, לא נזכר כלום על שליליותם ביחס לתורה ומצוות. הרמב"ם באיגרת תימן היה משיח שקר שהסתובב בתימן. הרמב"ם מוכיח שהוא משיח שקר.
והציל יהדות תימן. אפילו יש שהוסיפו בקדיש. בחיי חונו וחונו וחיי דרבי משה בן מימון. בתימן. אבל משיחי השקר האלה, הם היו משיחי שקר. אבל הם לא שללו את התורה. אתה רואה, משיחיות זה לא נגד התורה. הם לא שללו את התורה. הם דיברו. אבל הם היו שקרנים. על, על דוד, על רוי, עוד איזה משיח. שקר ושוגג במזיד, ועונז, לא יודע. מסופר שהיה גדול בתורה ובתלמוד ובהלכה. 57, שם חלק ד', חלק ד' של רב זביאבץ, אני חושב, לא יודע איזה שם. מה הוא דבר ישראל? בשם מסעות רבים מימין מתולדה. רבי מתולדה, תלמיד חכם, טייל וסיפר לנו מה הוא ראה. ולימודו עמוק בגמרא. בשם סדר הדורות, בשם מסעות בנימין. סדר הדורות ודאי, ספר קדוש. ואם על דוד הראובני, נאמר שלא עסק בתלמוד, הרי זה מתאים לעניינו בשייכות ליהודי חיבר המתייחסים לגלות עשרת השבטים. הוא היה מעשרת השבטים. דוד הראובני, ולכן הוא לא ידע תורה שבעל פה. אז מה אתה רוצה ממנו? אבל ההתקרבות יחס הרצה של מרן, רבי יוסף קרוב, על השולחן ערוך. דברי ימים חלקי. מכיר משרים פרשת ברכה, עוד כמה קומות. אל הקדוש, רבי שלמה מלכו, שותפו של דוד הראובני, בתנועתו המשיחית, ודאי מוכיחות הן, שלא הייתה לו, לזה האחרון, שליליות ביחס לתורה ועצות. אז רבי שלמה מלכו, הוא נשרף על קידוש השם, הוא היה יהודי שהתנצר, ואחר כך חזר לתורה, ואז הוא נשרף. הוא היה חברותה, חברותה, יודע מה? משיעור, משיעור רבי יוסף קרו, אז רבי יוסף תתעצק, ומדבר עליו, מה רצה גדולה מאוד. מגיד משרים, מגיד משרים זה מלאך, שהיה מתגלה כל הזמן רבי יוסף קרו. הוא אומר לו, אם אתה תתאמץ בתורה ומצוות וקדושה, אתה תזכה לשרף על קידוש השם כמו רבי שלמה מלכו. כלומר, מין אידיאל עליון, להיות כמו רבי שלמה מלכו. אז כמובן יש קושיה, רבי יוסף קרו לא נשרף על קידוש השם כמו רבי שלמה מלכו. אז זאת אומרת שהוא לא היה שווה. לא. איזה מעובדה שהייתה לו שאיפה להישרף על קידוש השם. זה מראה את הגדלות שלו. אבל הקדוש ברוך הוא החליט שלא, צריכים אותו דברים אחרים. אם כן, שוב, אנחנו מוכיחים שמשיחיות, אפילו משיחיות שקר, היא לא נגד התורה. ודוד הראובני, מה אתה רוצה ממנו? הוא לא... הוא מוזכר גם אצל יהודי אתיופיה, שהוא היה קשור אליהם. בשבתאיות באה, שוב, לא התנגדות לתורה הדתית בכלל, אלא סילוף היחס והדמות של התורה והדתיות. מתוך רמות הרוח, גאווה וגסות האישית וטירוף הנפש, בזוועות ייסוריה ואימת מורדותיה בפרפורי הפרקוסים ונפילת התחתיות. שבתאי צבי לא נגד התורה,
אז רבה, הוא למד הרבה תורה. אבל הוא ידרדר לגמרי. אמר שטויות. רמות הרוח, היה בעל גאווה. וגסותו, הוא היה גס. יצרים. אז הוא סילף, תירוף נפשי, גם היה משוגע. זוועות יסוריה. ואימת מורדותיה בפרפורי הפרקוסים, תפילת התחתיות. הוא אמר ש... כיוון שהוא המשיח, אין איסור לאכול חלב. כיוון שהוא המשיח, תשעה באב בוטל. והוא גם מודיע שאין איסור עם זונה. כי אהבת ישראל. טוב, גמרנו את זה. כל השטויות. הוא אמר שמם בית איסורי עריות מותרות. כנגד שם בן מם בית, אם זה לעילוי. אז הוא אמר שמם בית עריות מותרות, ולגדול וקדוש כמוהו, מם בית עריות חייבות. זה לא היתר, זה חובה. קיצור, לגמרי ירד מן הפסים. אבל כל זה בנימוקים של תורה וכו'. הוא אומר את זה בשם התורה. אבל זה גסות וטירוף וכל זוועות, דברים נוראים ואיומים. ובסוף הוא התאסלם. כי הוא הלך לסולטן, אמר לו, אני המשיח, תתגייר. אמר לו הסולטן, כן, מצחיק מאוד, תתאסלם או אני חותר לך את הראש. אמרו לו אנשי שבתי צבי, הוא לא צוחק. אז הוא התאסלם. אמרו חסידיו, הוא התאסלם כדי לרדת לעומק הטומאה ולעלות משם ניצוצות של קדושה. אבל כל המשרד כבר אמר, הגזמתם. גמרנו. אבל היו תלמידי שבתי צבי שנשארו נאמנים לו. מיעוט קטן. ספרדים ואשכנזים. הספרדים קת הדונמה. וקת הדונמה, יום אחד בשנה, עושים החלפות בת זוג. מושחתים לגמרי. וחסידי שבתי צבי אשכנזים, רבי, שכחתי שמו, רבי, לא רבי, שכחתי שמו, היה מושחתים. מושחתים בעריות בתוך בית הכנסת. שכחתי את שמו. יימח שמו. אבל עקרונית, הם לא נגד התורה, אבל הם מסלפים. הרי היא באה ומכוונת עם התהליך של הפרישה הגמורה מכלל ישראל. אחר כך השבתאים יצאו מכלל ישראל. לא אנחנו הוצאנו אותם. הם הוציאו אותנו. ויציאה לחוץ לרשות הגויים, בגמר בירור הידיעה הכללית, כי משיח זה, משיח כאילו, אינו לישראל. אלא זה של הגויים, השטויות של הגויים. בזה סיימנו את החלק הראשון של המאמר הזה, שהוא מלחמה נגד אותו כופר. ועקב המלחמה, אותו כופר, אותו מחבר. עקב המלחמה הוא מברר הרבה דברים חשובים. ועכשיו לדברים אמיתיים. פרנק, השבתאים האשכנזים, יעקב פרנק, אז קראו לו להם פרנקיסטים. אבל אחר לגמרי,
ומהלך הדברים אצל הרצל. הרצל זה אמת. כן, משיח, לא משיח, לא משנה. כן, אבל גם הרצל הוא לא היה דתי. אז אתה רואה שהדתיים לא ציונים ושהציונים לא דתיים. נבדוק, נראה. הוכחה שלא. הדתיים לא ארץ ישראל. ומי הוא החזון של כל מדינת ישראל? הרצל. הוא לא היה דתי, הוא לא היה תורה. קושיה. בכל עניין הציונות המעשית והמדינית. ציונות מעשית זה לעלות לארץ ולבנות את הארץ. זה ציונות מעשית. חובבי ציון וכו'. ומדינית. מדינית זה להקים מדינה. הרצל. קונגרס ציוני להקים מדינה. אז מה התירוץ פה? כאן המהלך הוא מלמטה למעלה. מירידת התמיעה הגלותית ותסבוכתה אל מול העלייה המוספת והולכת דרך כל מיני מחוקי ייסורים, כללים פרטיים, רוחניים וחומריים, נפשיים וגופניים, לשלמות היהדות ולמיתת חייה באור אוויר, אכזר וקדושת אדמתה המתנערת לתקומתה הממשית. משפט ארוך. הרצל והציונות, וגם הציונות המעשית והמדינית, אדרבה, זה חזרה אל התורה. חזרה. כי בגלות אנחנו גמורים, אנחנו מתבוללים. ובארץ ישראל אנחנו קמים לתחייה וחוזרים לתורה. בארץ ישראל יוצא שהציונות המעשית והמדינית היא מלמטה למעלה. אתה לא רואה איך התורה צומחת בארץ ישראל? קום המדינה, 400 תלמידי ישיבות. היום 130 אלף. אז מתקדמים? וזה הרבה 400. פעם היו עשרות. עשרות תלמידי ישיבה. הרב מרדכי פירון, הרב הראשי לצה"ל השני, עלה לארץ בשנת 1900. באתי לישיבת מרכז הרב, 20 תלמידים, 10 אברכים, 10 רוס. זהו. זה כל הישיבות הציוניות. 20 תלמידים. אחר כך עשרות. אחר כך מאות. אחר כך ישיבות שנולדו מישיבת מרכז הרב. המון ישיבות. וישיבות תיכוניות, ואולפנות, ומדרשות. אתה לא רואה שהתורה צומחת בארץ ישראל, וגם ישיבות חרדיות, מפוצץ, נשפחים לרחוב ונפה לשבת. אז זה מהלך אל עבר התורה. באופן מודע או לא מודע. זה החידוש הגדול של ספר אורות. חלק זה מודע, חלק זה מתוך תורה. ודאי, גדולי ישראל,
הרב סיאר סקלישר, הרב יאו גוטמחר, הרב מוליבר, ובעבר, בעבר, הגאון מווילנה. זה מהלך מלמטה למעלה. לא רק שזה לא נגד התורה, אלא זה בעד התורה, לחיות את התורה, מרידת, התניעה הגלותית, ותסבוכתה. בגלות, תניעה, התבוללות. כל יום, 300 יהודים מתבוללים, נמחקים, נעלמים. מאז השואה עד היום, 6 מיליון יהודים התבוללו. קוראים לזה השואה השקטה. מדינת ניו יורק, 56% ניסו את הערובת. זו הקהילה הכי גדולה בעולם, ארצות הברית. נוער יהודי, שלא אכפת לו להתחתן עם גויה, עם גוי, 75%. ההפרש של 19% זה בזכות פעילות חינוכית, ארגונית, לא אכפת, ריקודים, יהודים עם יהודים, להציל. יום אחד נפגשתי עם רבני ומניקי יהדות צרפת. אמרתי, צרפת 80% ניסו את הערובת. זה לא נכון, זה 85. אבל לא רציתי את זה. אחד קם וכועס, לא נכון, אתה מוציא שם רע. זה לא 80%, זה רק 70%. אמרתי, סחה. מי שלא ספרדי ולא יודע מה זה סחה, ישאל מה זה ספרדים, סחה. אמרתי, סחה הנחמה. זה נחמה? רק 70%. סחה. הם ספרדים, אז אמרתי, סחה. אגב, למה הרבנים הצרפתים הם ספרדים? מה קרה לכל האשכנזים בצרפת? פעם כל הצרפתים היו אשכנזים. איפה הם? כל הצרפתים האשכנזים. התבוללו. אלא היה גירוש יהודי אלג'יר ומרוקו הגיעו לצרפת. במקום לעלות לארץ, עלו לצרפת. עלו, ירדו. נעלמו. כמעט לא נשאר אף אשכנזי שם. התבוללו. מספרדים, לא. רק 85% מתבוללים. זהו, מה נעשה? אז זה תמיעה גלותית. ותסבוכתה. אל מול העלייה המוספת והולכת. אבל הציונות, זה מתעלה, מתקרבים אל היהדות. דרך כל מיני מירוקי ייסורים, מה שהזכרת, חבלי משיח. הרבה מאוד צרות, לא שללנו. תשנה, זה סיום השואה. תלוי במדינות, תשנה. ואיזה מירוקים נוראים ואיומים. מירוקי ייסורים, כלליים ופרטיים. כלל ישראל ויהודי, זה וזה. רוחניים וחומריים. חומריים זה כמו השואה. רוחניים זה כמו הכפירה. נפשיים וגופניים. חוזרים לשלמות היהדות. ולמיתת חייה, באור אוויר ארצה, וקדושת אדמתה, המתנערת לתקומתה, הממשית בפועל. אתה רואה? אם כן, שיבת ציון, בניין הארץ, זה חזרה לתורה. עובדה, עובדה, נו מה, אז פלפולים? כן. זה תירוץ.
אבל חצי תירוץ. כי הרצל ועוד, זה לא בדיוק שהם היו ציונים למען תקומת התורה. ובאמת הם היו חילוניים. אז עוד לא תירצת. רגע, עכשיו התירוץ השני. הזרות ליהדות, מודה, זרים. והשיעבוד לסביבת הגויים ומנהגיה. גם הם היו עם תרבות גויים. תירוץ שייכת לתקופת הגישוש שלפני ההתבררות הרוחנית. כלומר, זה תקופת ביניים. גלות, ארץ ישראל, גישוש. גישוש בארמית זה נקרא הווה מינה. אולי ככה, אולי ככה, אולי ככה. דוגמה של גישוש, אשר איתה הולך ומתפרש יותר ויותר ערכה של ציטוט הרצל, השיבה אל היהדות שהיא קודמת לשיבה אל היהודים. שיבה אל היהודים, להציל את היהודים, לעזור ליהודים, אבל שיבה אל היהדות. הרצל דיבר על שיבה אל היהדות. אבל כמובן הוא לא מתכוון לטלית ותפילין וכשרות, אבל שיבה אל היהדות. אין אומתנו אומה אלא באמונתה. הרצל, רבי סעדיה גאון, אין אומתנו אומה אלא בתורתה. אמונתה, נו. ואנו מכירים את עצמותינו ההיסטורית אך ורק באמונת אבותינו. הרצל, אדם מאמין, אבל בי שהחרדים הם לא אוהבים את הרצל, משמיצים אותו. למה? כי הרצל זה מדינת ישראל, והם לא שבעי רצון ממדינת ישראל. אז זה הוכחה שהרצל, לא יודע מה זה הוכחה. וכי מדינת ישראל שייכת להרצל. ב' השמצות נגדו הן לא אמיתיות. זה לא נכון. זה סילופים, דברים, או דברים שהוא אמר כשהיה צעיר צ'יק, אמר שטויות. הרבה פעמים צעיר אומר שטויות. זה לא נכון. הרצל היה כופר, הרצל היה נגד הרבנים, הרצל היה עוד. זה לא נכון. אנא לראות הכל במקור. הרי יש כתבי הרצל, שכחת. כן, 60, ספר הימים. אותו ביוגרפיה, זיכרונות שלו. אני יודע מה הוא כותב. הוא גם כותב שטויות, נו, מה נעשה? הוא גם כותב ש... המדינה שנקים, זה צריך לשמור את הרבנים הצידה, אחרי הם יהרסו את הכל. סוגריים. וזה לא נכון? זה לא נכון. רבנים לא אומרים שטויות? לא התכוונתי רמי מישיבת עטרת ירושלים, אבל יש רבנים אומרים שטויות גם עכשיו. היום כל הטבח, היום בנורא, כל היום בנורא, ואין רבנים אומרים עקב זה שטויות? לצערנו. לכן לצערנו הוא לא בדיוק, לא צודק לגמרי. וחבל.
וכי רבנים לא היו נגד שיבת ציון ונגד בניין הארץ ונגד הקמת המדינה? וכי רבנים היום לא שאומרים לא ללכת לצבא? אז מה אתה מציע? לא צריך צבא. השם ילחם עליכם ואתם תחריש. נו באמת. אז אין רבנים אומרים דברים כאלה? לא, לא, לא פה. מקומות אחרים. הייתה לו אמירה שהוא בעיני רוחו רואה במדינה... מה? הייתה לו אמירה שהוא רואה בעיני רוחו את המדינה שיהיה ברע ואפיפיור או כומר, כאילו שם ביחד, משהו כזה. ככה אמר הרצל? כן. קור? תבין. הרצל נפגש עם האפיפיור. אמר לאפיפיור, תעזור לנו כמדינה. אפיפיור, אני לא אעזור לכם. אני אלחם נגד זה. ואם תקימו מדינה, אני אמלא אותה מיסיונרים. יצא. אמרו להרצל, צריך לנשק לו את היד. אמר, אני לא נשק את היד. עכשיו, מה שכן כתוב. כל כך, הוא אומר, כל כך אנחנו סובלים בגלות. למה האל לא מציל אותנו? למה? אתה לא רוצה להציל אותנו? אתה לא רוצה אותנו יותר? בסדר, נתנצר. זה לא קריאה להתנצר. אלא זה מין... כאב בלב כזה. גם אצל גדולי החסידות לפעמים יש כאב כזה. אתה לא רוצה אותנו. רבי יצחק מברדיצ'ב, אם אתה לא סולח לנו בראש השנה, אני מפרסם בעיתונות, לא, אם אתה לא כותב אותנו בספר החיים בראש השנה, אלא בספר השני, אני מפרסם בעיתונות שאתה מחלל יום טוב. וכותב. נו באמת. זה ביטוי של כאב כזה. היה צעיר, אמר ביטוי כזה. מה אתה רוצה? אז נתנצר. אם אתה לא מציל אותנו. אבל לא אמר דברים כאלה. תביא הוכחות. לא לקבל שום דבר. בלי הוכחות. יש ספר, הרצל, קריאה חדשה. ספר טוב. לא קראתי את כולו, נפדפתי. הוא נכתב בצרפתית. על ידי רופא שיניים. וייס, יצחק וייס. אחר כך תורגם לעברית. הוא אמר, אין לי כסף להוציא. תן לי הלוואה. נתתי לו הלוואה, הלוואה גדולה, לא יודע מאיפה הגרדתי. החזיר לי את ההלוואה, אז זה מזכותי. הקיצור, הרצל קריאה חדשה, מביא ציטוטים אמיתיים על הרצל. לא יודע איפה קונים את הספר הזה, ספר טוב. בגלל שלכלכת, אתה תקרא את הספר, ותספר לכולם. ככה משתיקים אנשים, כן, מה אתה אומר? הרב קודם אמר שלפעמים... רבנים אומרים דברים שהם לא... אז איך יודעים למה להקשיב? איך? איך יודעים למה להקשיב? אתה שואל שאלה טובה. אם יש מחלוקת בין רבנים, איך אני יודע מה לעשות? רב אחד אומר, תעלו. רב אחר אומר, אל תעלו. אני יהודי פשוט. אני לא יודע. אני נבוך. נכון. אז יש כללי הלכה. רוב. לאו דווקא דברים כאלה. אחד אומר, מותר סיפו לו, קצר לעצור סיפו לו, מה אני עושה? רוב. אבל רוב, יש גם רוב מיני החוכמה. יכול להיות, רב אחד, אומר הרמב"ן, בשם רב היגאון, שהוא שוקל יותר מ-60 ריבוע מארץ. יכול להיות. רוב חוכמה.
הרב קוק הוא רוב חוכמה בסוגיות האלה, גם בסוגיות אחרות, נעזור בסוגיות אחרות. אבל אני יהודי פשוט, איך אני יכול לדעת? איך אני יכול לדעת מה רוב מעניין? אני מכיר כל הרבנים. ובוודאי איך אני יכול לדעת מה רוב חוכמה? לכן נכון. היהודי הפשוט הוא נבוך. מה אתה רוצה ממנו? מסובך. אז כמובן יש פתרון שלישי. תשבור את הראש. תקרא מה אומר הרב קוק. תקרא מה אומרים אחרים. ותראה. אבל אני מודה, זה לא מלאכה פשוטה. לכן אתה לא יכול להאשים אותם. למה לא עליתם לארץ? אחר כך את השואה. אתה לא יכול להאשים אותם. מה אתה רוצה מהם? אבל גדולי עולם זה כבר שאלה אחרת. אבל גם להאשים גדולי עולם זה לא דבר פשוט, כי צריך כבוד תלמידי חכמים, חרדה מפני תלמידי חכמים. אבל תראה מה היה שאז, וגם היום, אומרים דברים כאלה. מבולבלים. וחבל שאומרים